שלום, כאן נטע דרור. מה הדבר הראשון שאתם או קרוביכם חשתם כשאמרו לכם שאתם חולים בסרטן? האם חשתם שעולמכם חרב עליכם? שאתם בשוק? הייתם בפחד, בבלבול, ברגשות ללא מוצא, בחרדה? תנו לי להדליק בשבילכם נר קטן, להאיר לכם את הדרך. בגדול יש 3 טיפוסים של אנשים שמגיבים שונה. הסוג הראשון, אנשים שמרגישים שאין בעיה. בסך הכל שפעת קטנה, ממשיכים לעבוד כרגיל. פונים לרופא שיגיד להם מה לעשות ומחכים. הסוג השני, אלה אנשים שנכנסים ממש לאבל, מרוב שהאבל הוא כל כך עמוק, זה ממש ללא מוצא. הם לא מצליחים לצאת מזה. גם הם פונים לרופא שיגיד להם מה לעשות, ומחכים בהמתנה. והסוג השלישי, אלה אנשים עם תחושת אופטימיות, אנשים שרואים את האור בקצה המנהרה, אנשים שיש להם תקווה, אנשים שגם הם פונים לרופא, אבל הם בגישה אחרת, בגישה של הרופא הוא שותף, ובו גם אנחנו ניקח אחריות על עצמנו ועל תהליך ההחלמה שלנו. הסוג הראשון, של אנשים שממשיכים לעבוד כרגיל, הם בעצם לא הפנימו את היותם חולים בסרטן. הם נמצאים בסוג מסוים של הכחשה. הם פונים לרופאים שיעזרו להם, והם נמצאים כל הזמן במצב של המתנה שיגידו להם מה לעשות. דבר נוסף הוא, הם לא לוקחים בחשבון שכשהסרטן נעלם לאחר טיפולים קונבנציונליים, הוא יכול גם לחזור, ובעצם לא מוגרה כאן שורש הבעיה של הסרטן. האנשים מסוג השני, אלה שבעצם נמצאים באבל המתמשך, הם בעצם חווים רגשות שליליים שלא מאפשרים להם ריפוי אמיתי. כי בתנאים כאלה אי אפשר שיהיה ריפוי. כדי שיתרחש ריפוי, חשוב שאנחנו נהיה באופטימיות ובתקווה, כי האופטימיות היא מאוד מאוד מרפאת. והסוג השלישי של האנשים, אלה שבעצם נמצאים בתחושות חיוביות ובתקווה, זה מצוין. גם הם פונים לרופאים וזה מצוין. אבל יש עניין אחד שהם מפלסים את דרכם באפלה. הם לא תמיד עם כיוון ברור. והרבה פעמים מאוד מבולבלים וגם כן לא יודעים מה לעשות. אז מה נכון לעשות? תהליך הריפוי כולל 3 שלבים מרכזיים. השלב הראשון, אבל. מאוד מאוד חשוב לאפשר לעצמנו להיות בשלב הזה עד הסוף, לחוות את האבל, לחוות את כל הרגשות האלה, הקשים, ואפשר לקחת מהיהדות דוגמה מאוד טובה, כשיושבים שבעה, זה בעצם מאפשר לאנשים לאבד את כל התהליך הזה של האובדן, ולמצות אותו. אבל כמובן, להגדיר את השלב הזה לזמן מוגבל. לא לתת לזה לגלוש יותר מדי ולמלא אותנו יותר מדי מעבר לתקופה מסוימת. השלב השני הוא בעצם להבין שהסרטן לא בא לנו סתם, וזהו השלב של חקירה עצמית. לחקור למה הסרטן הגיע, לחקור את עצמנו, איך אנחנו מתנהלים בחיים. כי בעצם להבין שהסרטן הוא כמו שעון מעורר, הוא מעורר אותנו לחיים יותר טובים, לחיים של עוצמה פנימית, לחיים של הגשמה, לחיים של אהבה, לעלות בעצם מדרגה. זה מה שהסרטן. הסרטן הוא מתנה, וחשוב שאנחנו נראה אותו בצורה הזאת. זה השלב השני. עכשיו, השלב השלישי זה שלב הפעולה. בשלב הזה חשוב שאנחנו בעצם לאור השלב השני, לאור כל המסקנות שהגענו עליהם, נפעל בכיוון הנכון. ומה זה בעצם זה אומר? זה אומר שאנחנו צריכים לקחת בחשבון את סוג הסרטן ואת איברי המטרה ואיזו אישיות בעצם מונחת לפנינו, מי אנחנו ומהם הדפוסים שלנו, ובהתאם לזה לעשות את השינויים הנכונים לנו בשביל להבריא, ולקבל את הטיפולים הנכונים בשבילנו בשביל להבריא. אבל איך נדע? איך נדע מה נכון לנו? פה נכנס הנושא של האבחון.
שהאבחון בעצם לוקח בחשבון את כל הגורמים האלה, את כל הנתונים האלה, וזה בעצם כמו שתי וערב וכמו פאזל שצריך להשלים אותו לתמונה שלמה, תמונת הדרך הנכונה שלנו. זה הדבר שבעצם חשוב לעשות. חשוב לי להגיד שלא כל אחד מתאים לדבר הזה. חשוב לי להגיד שכל התהליך הזה דורש גם מחיר מסוים. המחיר מתבטא בזמן, המחיר מתבטא בכוחות, באנרגיה, בתשומת לב, בכסף, ברצון שלכם, עד כמה אתם באמת רוצים לחיות. זהו, אלה שלושת השלבים של הריפוי, כמו שאמרתי, שתהליך הריפוי, אבל, אחר כך חקר עצמי, ואחר כך הנושא של הפעולה. שלושת השלבים האלה מאוד חשובים ומאוד מרכזיים. אשמח שתשתפו אותי בתגובות שלכם, במחשבות שלכם, בפחדים שלכם, ואני אתייחס אליכם באופן אישי. בסרט הבא אני אחשוף בפניכם כיצד אתם יכולים לקחת חלק פעיל בתהליך הריפוי שלכם עצמכם. להתראות בסרט הבא. נטע.